כן? אוקיי, מעולה. אז כמו שאמרתי, לפני כ-30 שנה עברתי לגור בחדרה, והתחלתי לשמוע את המורשת של העיר הזאת, ועם הזמן התחלתי לחקור ולגלות, וגיליתי שלעיר הזאת, לעיר הזאת שהתחילה כמושבה והיום היא עיר, יש מורשת מאוד מאוד מרתקת. המורשת הזאת בעצם מלווה את הציונות, אנחנו השנה חוגגים 129 שנה לחדרה, ואנחנו מלווים את הציונות בעצם מראשיתה. אני אגיד כמה מילים, מה שאנחנו הולכים לעשות, אני אתחיל באיזה מין מבוא מאוד מאוד קצר, אחר כך אנחנו נתפצל לשתי קבוצות, נסייר במוזיאון עצמו, ונתאחד חזרה בעוד כשעה וחצי, ונצא קצת לעיר ונחפש אתרים היסטוריים בתוך העיר עצמה. בינתיים מזג האוויר לטובתנו, אז בואו נתחיל. הסיפור מתחיל לפני כ-130 שנה, בחור צעיר מיפו, אנחנו מדברים על גל שני של עלייה ראשונה, אנחנו בתקופה שמכונה תקופת יומקין, למי שמכיר, יש איזה חלון הזדמנויות בארץ, ובחורצ'יק בן 27 מיפו קונה, מגיע לאזור השרון וקונה פה נחלה עצומה. הוא קונה פה נחלה של 30,000 דונם בעסקה אחת. תדמיינו, 30,000 דונם בעסקה אחת. איך הוא מצליח לעשות את העסקה הזאת? בשביל זה אנחנו צריכים להכיר קצת את המקום. ויש לנו למזל, יש לנו מפה שצוירה כאן באזור, מי שמכיר, מפת PF, רגע לפני הציונות, רגע לפני שמגיעה הציונות, ומה שאנחנו רואים פה, ואתם לא כל כך רואים, אבל או שאני אעביר את זה ביניכם, או שאחר כך אנחנו ניתן לכם לעיין, מי שמכיר, הדבר העיקרי שאנחנו רואים פה, זה שבכל הנחלה שלנו, בכל האזור של השרון הצפוני, אין ולו יישוב רציני אחד. זה אומר שאף אחד לא באמת עניין אותו לגור פה. יש פה מדי פעם נקודות של התיישבויות קטנות, כפרונים קטנים, אבל כל השרון הצפוני היה ריק לחלוטין מאנשים, מעבר לשבטי נודדים. ולכן אותו בחור צעיר מצליח לעשות את אותה עסקה. לא אמרתי את שמו. לא אמרתי עדיין את שמו. כדי להבין, יש לנו פה... נכון, יש לי כתבה מהעיתון. מהעיתון חבצלת, 28 לנובמבר 1891. אחד מסוחרי העיר יפו, אשר משך את לבבם של רבים מאיתנו החדשים לבטחה עליו, הוא האדון יהושע חנקין. זה אותו בחור צעיר, בן 26-27. אשר על ידו נקנתה אדמת דורן, היא המושבה החדשה רחובות. ביות האדון חנקין איש אמונים ויודע להתהלך עם הערבים בעלי אחוזות, שמו רבים מהחדשים מבטחם עליו, ויבואו בברית אחת לקנות על ידו כברת ארץ בת 30,000 דונם, והודות לאדוני כי... ואדון, כי עלה בידי האדון חנקין לקנות כברת ערך כזאת, סמוך למושבה זיכרון יעקב, אותה מושבה שכבר קיימת מהגל הראשון של העלייה הראשונה, היא אדמת חדרה, אל דרדרה ואל נפיאת, זה שלוש נחלות, שזה השם הישן שלהם, אנחנו נדבר על השם חדרה בהמשך, הרחוקה שעה אחת מלים, ולפי הנשמע שמחים אחינו, אשר לקחו חלק בקנייה הזאת מאוד, ומברכים את האדון חנקין על השתלדותו הרבה. ובהמשך מתארים ומשבחים את חנקין. אנחנו מדברים על זה שפעם ראשונה בעצם נחלה שיש לה גבול לים. נחלה שמאוד מרגשת את האנשים. אחרי זה אנחנו נזכיר כמה עדויות של אנשים. התרגשות עצומה ביישוב על הנחלה הזאת. ואחר כך אנחנו נדבר גם על הטוב ועל הרע בנחלה, אבל זה הרקע. 130 שנה אחורה, עסקת ענק של נדלן, וכדי להבין איפה אנחנו נמצאים בדיוק, אני אזמין את עידן. עידן הוא רכז ההדרכה של המוזיאון, והוא ייתן לנו בכמה מילים על איפה אנחנו נמצאים בדיוק. ברוכים הבאים למוזיאון החאן בחדרה. אז כפי שאתה לציג, שמי עידן, אני רכז ההדרכה במוזיאון, ואני שמח לארח אתכם כאן היום. מוזיאון החאן נפתח לקהל הרחב בשנת 1982, אבל מדובר במבנה היסטורי שכבר קיים משנות ה-70 של המאה ה-19. המבנה הזה היה שייך לערבי נוצרי מחיפה, בשם סלים חורי. הוא שימש כבית חווה חקלאית ולא כמלון דרכים, כפי שמקובל ממבנה חאן. וכשרוכשים את אדמות חדרה בשנת 1891,
המשפחות הראשונות מתגוררות במבנה הזה ב-26 חדרים שהיו בו. אני לא ארחיב על תנאי החיים בחאן, על כך אתם תוכלו לשמוע גם עם טל וגם איתי. אני רק אומר שהמוזיאון מספר את סיפורה של חדרה מהקמתה כמושבה בתקופת העלייה הראשונה ועד להפיכתה לעיר בשנות ה-50 של המאה הקודמת. כל חדר יוביל אותנו לתקופה אחרת, עליה תוכלו לשמוע בכל אחת מהקבוצות בהם אתם תהיו. חשוב לי קצת לספר לכם שהמוזיאון עובר כל הזמן תהליכים של התפתחות. בקרוב יהיה לנו אודיטוריום שיפתח כאן. כמו שאתם רואים כרגע, זה הכי טוב שיכולנו לסדר, אבל אנחנו מצפים ומייחלים לאודיטוריום שיהיו בו 100 מקומות ישיבה, אירועים, ימי עיון, כנסים. כל זאת אנחנו באמת מקווים שיקרה כבר בחודשים הקרובים. וזהו, אני לא אכביר במילים, אני מאחל לכולם. אתם תראו אותו, כמו שמעתי, אנחנו מבנה היסטורי, מבנה שכבר קיים כמעט 150 שנה. המבנה בנוי מאבני קורקר, לכן גם אנחנו כל הזמן מפתחים. אתם תראו שגם עניין השימור הוא עניין מאוד חזק אצלנו, ואנחנו תמיד עם הפנים קדימה, כמה שיותר לשמר ולשחזר ולהביא את המקום כראוי ביותר אליכם המבקרים ולמבקרים נוספים אשר יציגו את מה שהיה כאן. זהו, אז אנחנו יכולים לחלק את הקבוצה.